כל אחד מאיתנו מכיר או שמע על בן אדם שחולה בסוכרת מסוג אחד. החולים במחלה לא מייצרים אינסולין המבקר את רמות הסוכר בגוף שלהם, דבר שעלול להוביל לבעיות קשות מאוד. לפני 100 שנים, אנשים שאובחנו כחולים בסוכרת נידונו למוות. היום זה כבר בכלל לא המצב. מה השתנה מאז? בשביל זה אנחנו כאן היום. פתרון למחלה התחיל מהיכולת לקחת את מה שהחולים לא יכולים לייצר, אינסולין, ולהכין להם את אותו אינסולין במעבדה, כמו מפעל קטן שמייצר את החומר החסר. אבל איך אפשר לייצר אינסולין במעבדה? יונקים כמונו מייצרים אינסולין באופן טבעי, וזה מה שהיו עושים פעם. מגדלים חזירים במעבדה ומפיקים מהם את האינסולין שהם מייצרים. אתם יכולים לדמיין כמה זה היה קשה, יקר, ולא בכמות מספיק גבוהה כדי להציל את החולים. הבעיה היא שההוראות לייצור אינסולין נמצאות אצל היונקים, אבל היונקים הם לא מפעל מספיק מוצלח. דמיינו שיש לכם מפעל מטורף לייצור גלידה עם כל המכונות הכי חדישות, אתם תוכלו לייצר כמויות עצומות ולמכור אותן בכל העולם. אבל המתכון הסודי של סבתא שלכם לגלידה הכי טעימה בעולם נמצא אצלה במטבח הקטן, בלי הרבה מכונות. לוקח לה הרבה יותר זמן להכין את הגלידה בכמות הרבה יותר נמוכה. מה הפתרון הכי קל? לקחת את המתכון ולהעביר אותו לעובדים במפעל. לקחת את המידע להכנת הגלידה ולהנגיש אותו למפעל המתקדם שיש בידיכם. וזה בדיוק מה שעושים בהנדסה גנטית. מחפשים את המפעל הטוב ביותר למה שצריכים, ואת המתכון מכניסים אליו. ואם נחזור למקרה של חולי הסוכרת, המתכון לייצור האינסולין נמצא אצל בני האדם, אבל המפעל הטוב לייצר אותו הוא חיידקים. כי חיידקים גדלים מהר, מייצרים הרבה, ואפשר לגדל אותם בקלות במעבדה. וזה בדיוק מה שעשו. יצרו חיידקים שיודעים לייצר אינסולין אנושי. וזה באמת מדהים כמו שזה נשמע.